מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, קדימה. בוא נראה מה קורה פה. אתמול פתחתי כמעט הכל פה, לא הכל, סתם הגזמתי, כן? אבל נשאר לי את זה עכשיו לפתוח, להגיע לזהב, 10, נשאר לי עוד 2. אחרי שאני פותח את כל השש, כל השש נשקים שם, אתה רואה את כל השש נשקים, מהסוג הזה פתחתי כבר 3, זה יהיה הרביעי. אחרי שאני פותח את זה, אז אני יכול לעשות את האבן הזאת. בינתיים רק זהב. אחרי שאני פותר את כל השש, זה הרביעי. אחר כך אני יכול לעשות את הקטע הזה. פה אתה צריך, בקטע של האבן הזאת, אתה צריך לחבר איזה דבר כזה על הזה, איזה אחד כזה מיוחד, איפה שידית יחיזה כביכול. משהו אחר אתה צריך לחבר, ואז אתה יכול לפתוח אותם. בוא נראה, בוא נראה. פה נשאר לי משהו קצת. הנשק הזה בעייתי, אז שמתי לו את ה... בלי הקאט הזה שאתה שם אותו פה, כי הוא איתי אחוז שני, אתה צריך פה מחסנית גדולה, אתה צריך להרוג פה 3 אנשים בלי להחליף מחסנית. אתה מבין שזה, לא יודע, זה קשה רצח פעמים. נראה. חוץ מבטל פאס נשאר לי ממש עוד קצת, אני 97%, היום אני מסיים את זה, נשאר רק את המסוק המאפן הזה וזהו. ונחכה לבטל פאס החדש. נראה מתי יצא הבטל פאס החדש, רוב הסיכויים חודש הבא. כל הקטע הזה גם פה עם הנשקים, אתה מבין? בשביל עכשיו לפתוח את הנשקים, אתה צריך איפה נשקים. הנה, נשקים. תראה, בשביל לפתוח את כל הנשקים האלה, אתה צריך ממש לעבור את זה. אתה צריך ממש לעבור את זה. כי לא נפתח לך נשקים, אתה צריך ממש לעבור את זה בשביל לפתוח את הנשקים האלה, זה מטורף. מי עושה דברים כאלה? זה פסיכי לגמרי. תראה, פה נשאר לי עוד אחד. אתה צריך ממש לעשות אחד-אחד בשביל לפתוח את כל הנשקים האלה. וואו, זה ממש מטורף. אתה צריך לעשות כל הדיילי, הצ'אלנג' הזה. זה טירוף, טירוף. קדימה, אני לוקח את זה. אז עכשיו פלוס מינוס הבנתי איך, מאיפה הם באים, תבין, במפה הזאת. פלוס מינוס כבר הבנתי בראש איך הם זזים ואיך הם זה, יותר ביטחון מסתובב פה. לפעמים יש פה כל מיני חבר'ה עם הצלפים וזה שהם שגים אותך. לפעמים יש פה את החבר'ה עם הצלפים שפשוט לא נותנים לך לנשום, שזה בעיה. בינתיים, לא טוב, אתה רואה, כבר התחלתי לא טוב. אתה צריך בלי להחליף מחסנית להרוג אותם, בלי להחליף מחסנית, אחד הלך, אטרק כלב. לפעמים הולך טוב, לפעמים הולך פחות טוב, לפעמים בעיה. הכל תלוי, הכל תלוי, הכל תלוי בקבוצה של האנשים שבאים לשחק נגדך. לפעמים באים גמורים רצח שמעצבנים, לפעמים באים סבבה. הכל תלוי. הכל תלוי. הלאה, אחד הלאה. סם. כבר הלך, כבר הלך, זהו, הנה, כבר הלך, תורי, כבר הלך. דודה שלה. הצלפים פה, מה זה מציקים? אחוז שילים. הנשק הזה גם בעייתי, הוא מוריד ממש קצת. פספסתי את כל המחסניות כבר, לא יעזור. אתה צריך פה ממש חבל להם על הראשים. ממש חבל להם על הראשים. מי זה מתחרה פה? רגע, רגע, צריך להתאפס, צריך להתאפס. זו פעם ראשונה שאני משחק, צריך להתאפס. תראה כמה כדור מזבסתי עליו, יאללה. הלאה, עוד אחד. טוב מאוד. עוד אחד נשאר. עוד אחד נשאר וזהו, יש זהב. אחד. שתיים, איי איי איי, אבל נראה לי עכשיו, אם אתה הורג מישהו זה נחשב, כי לא החלפתי מחסנית עדיין, לא רשום תמות, אם מת או לא מת. לא, לא נחשב. אחד.
הלאה, אחד, שתיים. דודה שלך, דודה שלך, דודה שלך. סעמק, איזה בסה, איזה בסה, איזה בסה. איזה בסה. הלאה, עוד אחד צריך. למעלה, למעלה, אני רוצה... איי, איי, איי. בזבזתי את כל הכדורים, אני בזבז את כל הכדורים על החמור הזה. סדון השחתם עוד כבר. איפה היה פה אחד אבל? הלאה, אחד. איזה בסה. הלאה, אחד. זה דודה שלך. הנה, פתחתי זה, בבקשה. הנה, מול העיניים שלך פתחתי זה. גם... אם הורגים אותך, זה עדיין נחשב. גם אם הורגים אותך, זה עדיין נחשב. שזה סבבה. הם מלמעלה, מלמעלה, בדוק. הם אוהבים את המקום הזה למעלה. אתה רואה? יש שלאחותך כלבה אחת. בום, אובר נאו. זה עשיתי, זה עשיתי. זה עשיתי זהב, אז אין לי בעיה. אני לא לחוץ. זה עשיתי זהב, אני לא לחוץ. הנשק הזה קצת מאפן, תאמר. הוא איתי, הוא איתי, הוא איתי החושילים. אתה צריך להיות איתו זריז. והוא בקושי איתי. כל המחסנית שלו מאפנה. המחסנית שלו ממש קטנה. מה נסגר? המחסנית שלו ממש קטנה קטנה. קצת כדורים. בוא נשחק עם הנה עם הזה, אקדח. נשחק עם האקדח, ההוא הרמתי אותו. לפחות את האקדח. את האקדח גם נרים לפחות. זבל עם הצלף המסריח שלי. את האקדח גם קצת נרימה לדרך, הופ. עכשיו נסיים את זה, ניקח נשק חדש לגמרי. נשק חדש לגמרי שלא שירקתי לו בחיים. לא הרגו, וואי, חשבתי לא הרגו אותי. חשבתי לא הרגו אותי. הנשק הזה גם חלש. מה זה? אני פוגע בו, אבל מה? איך הוא כזה חסין, אני מבין. של הדודה שלהם, איך הם כאלה חסינים? איך הם כאלה חסינים, אני מבין. איך? אני פוגע לו בראש, אבל נו באמת, איזה שטויות זה, יאללה, זה משגע אותו שזה קורה לפעמים. אין, אני פוגע לו בראש והוא לא מת, זה לא הגיוני הדבר הזה, אבל יאללה, זה לפעמים משגע אותי הקטע הזה. אין, אחי, אני עליו עם הנשק והוא לא מת. איזה בולשיט פעם יש פה במשחק חבל הזמן. לפעמים זה משגע אותי הדברים האלה, אתה פוגע לו בראש, אתה רואה שאתה פוגע לו בראש? לא, הוא לא מת אבל, הוא חסין, הוא חסין.
נו, כסמק, אתה מתרוצץ לי פה, תעמוד כבר. מה אתה מתרוצץ כמו איזה חמור? טוב מאוד. בום, עליי. מאחוריי, מאחוריי, ידעתי, ידעתי שיש... ידעתי שיש משהו אחורי. הנה החמורים האלה באים, הנה החמורים האלה באים. אין, אני לבד פה. אף אחד לא עוזר לי, אני לבד. אני לבד, אני לבד, אני מרגיש שאני לבד. יאללה, תעלה לי את האקדח, תעלה לי את האקדח. האקדחים גם אצטרך לעלות אותם אחר כך. האקדחים גם אצטרך לעלות אותם, על הדרך נעלה גם את האקדחים. איפה את הפסת? איפה את הפסת? הופה, לא, הוא בשוק. איי, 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 הוא היה בשוק אחרי שאלה באתי לה. הוא היה בשוק, אני אומר לך. הוא היה בשוק בדוק. שלח, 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 שלח. כמה זמן נשאר? בום. זה היה עם הנשק הזה. עברתי את הזהב, יופי. הזהב זה לא כל כך קשה את האמת, זה יחסית פשוט לפתור את כל הזהב, אחרי הזהב מתחיל כל הבלגן, אחרי הזהב מתחיל כל החרב. ושש, 37, נו, בסדר, בסדר, גם טוב, גם טוב, 30, גם טוב. פעם היה 12, פעם היה 8, פעם היה מספרים כאלה של עזועים, עכשיו מספרים פלוס מינוס יותר נורמליים, כי עוד פעם אתה מתרגל למפה, מתרגל למשחק. אז בקיצור, את זה עשיתי, יש לי את זה לעשות, שזה זה וזה הם פלוס מינוס אותו דבר. זה פלוס מינוס אותו נשק שאורך 3 כדורים, זה פשוט גועל נפש, סיוט. זה עשיתי, זה עשיתי, זה עשיתי. את ההוא התחלתי לעשות, אבל הבנתי שזה כמו את זה כביכול התחלתי לעשות, אבל הבנתי שזה וזה, זה בדיוק, בדיוק אותו דבר, אבל בכל זאת צריך לעשות אותו, אבל לא חשוב. זה עשיתי, זה עשיתי, זה עשיתי, עכשיו או זה או זה. את זה, אני חושב לי, התחלתי לעשות? זה מה איתו? זה? רגע. 26. מה הבא איתו? זה עשיתי. אוקיי, נו, זה עשיתי. מה לא עשיתי? את זה, את זה עשיתי עכשיו. את זה עשיתי עכשיו. את זה עוד לא עשיתי בכלל. התחלתי, שיחקתי איתו ממש בקטנה אולי. בוא נראה פה מה יש. כמה נשאר לי עוד? עוד שתי נשקים, יופי, בדיוק, עוד שתי נשקים שזה זה, והוא שיורש 3 כדורים. אוקיי, זה בכלל לא עשיתי, זה בכלל לא נגעתי בו. אז בואו נעשה את זה, בואו נשחק עם זה, מה לעשות, בואו נשחק עם זה. יאללה, יאללה, אני לוקח את זה. פעם ראשונה משחק עם הנשק הזה, נראה איך הוא עובד, נראה מה מימו, ננסה עוד פעם להעלות אותו, עכשיו יש לך את ה... איך קוראים לו? דאבל XP וכל החרטות האלה של XP וזה, אז זה הולך יחסית זריז. איפה המפה? צריך להוריד את החרט הזה, לפני כן לא היה מפה. יאללה, סע. דומיניישן. פה אין שום דבר, הנשק הוא נשק ריק. נשק ריק, אין שום attachments. וואו, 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 איך הם יורים מהטילים האלה, מה נסגר?
מה קורה? רגע, אחי, תן שנייה זה להבין מה קורה פה. מה אתם מדברים את הקיר מזה בשנייה? באמת? איך לא מת? יריתי בו 50,000 כדורים. איך לא מת? יריתי כבר 50,000 כדורים. זה משגע אותי הקטע הזה עם הכדורים. הקטע הזה, אתה מבין, זה בסה עם מי אתה נופל. אתה יכול ליפול פה עם כאלה גמורים שיורים עם הרקטות האלה כל שנייה. לא הרגתי אף אחד. הם לא נותנים לשחק, אז זה בס הזה, יאללה. באמת, תהרוג אותו כבר, אבל איך הנשק הזה לא הורג אף אחד? מה זה? הנשק הזה בכלל הורג מישהו? וואו, תודה רבה, חשבתי הוא לא הורג אף אחד. שלושים כדורים. צריך לשדרג את הנשק הזה, אין מה להגיד. אם ככה הוא גמור, הוא פשוט גמור. אין, הנשק הזה גמור, אני אומר לך תכלס. הנשק הזה לא בא לי טוב בכלל, הוא גמור רצח. אי אפשר להרוג איתו אנשים, הוא לא יורה בכלל. הוא לא יורה! הנשק לא יורה. הנשק אי אפשר להרוג אותו. אי אפשר להרוג עם הנשק הזה אנשים. אי אפשר להרוג עם הנשק הזה אף אחד. או, באמת? הנשק הזה הוא לא טוב. הנשק הזה גרוע בינתיים. אני מקווה שאי אפשר לשדרג את הנשק הזה שיהרוג אנשים, למה עכשיו במצב שהוא נמצא בו הוא לא הורג אנשים בכלל. הוא פשוט לא הורג אנשים. הנשק פשוט לא הורג אנשים. אין. שמתי לו איזה כמה שיפורים, שדרגתי עכשיו, כאילו סירקתי זה, המשכתי לשחק, שדרגתי אותו קצת, שמתי לו קצת שיפורים במצב הרגיל שלו, פשוט פח אשפה. פשוט פח אשפה. צריך, מה זה הנשק הזה? צריך פשוט לשפר אותו עוד קצת. לתת לו, לא יודע, יותר מחסנית, כי המחסנית של 30 כדורים זה פשוט ממש זוועה. ולא יודע, שיהיה יותר יציב, אני יודע מה. ואז הוא יהיה סבבה, בינתיים הוא פח. בינתיים הוא פח. עכשיו נראה לי הוא צריך להיות קצת יותר טוב. נו, איך רימון או פוגע בי מקילומטר, זה משגע אותי. איך? הוא עדיין לא פוגע באנשים, אני אומר לך, הוא עדיין לא עושה נזק לאנשים, הנשק הזה בעייתי. הנשק הזה בעייתי, אני אומר לך דוגרי. הוא לא פוגע באנשים, הוא לא פוגע באנשים. אני עוד פעם שדרגתי אותו, הוא לא פוגע באנשים פשוט. מה זה הנשק הזה? מי המציא אותו? איזה מדינה מטומטמת המציאה את הנשק הדפוק הזה? יאללה. של איזה מדינה הנשק הזה? של איזה מדינה הנשק הזה? הוא לא נותן לי לשחק. הנשק הזה לא נותן לי לשחק. צריך לשפר את הנשק, הוא לא נותן לי לשחק. מי יורה בי? הנה, הזבל למעלה. נעל דודה שלי.
יופי, יופי, תעלה, תעלה את הנשק החמור הזה, תעלה. איך הוא יורג גול נפש? תהרוג כבר מישהו, תהרוג כבר מישהו, איזה נשק מטומטם, יאללה, איזה נשק מאפן, מי המציא את זה? הוא לא הורג אנשים. תראה, תראה, תראה. נגמר הכדורים, כסמק. נגמר הכדורים, גל החרא הזה שלו. זה נשק גועל נפש, יו, מה זה? הנשק שיורה שלוש כדורים בו זמנית יותר טוב. זה נראה לי הנשק הכי מסריח פה במשחק. אם לא המסריח, סתכל, לא נותן להרוג. גם מחסני של 30 כדורים שזה פח אשפה. תראה כמה צריך לפגוע בו. אין, בונה, זה גרוע, רצח. נו, מה אתה לוקח לי נשקים של אנשים אחרים? איזה נשק מאפן, יאללה. סמק, אי אפשר לשחק עם הנשק הזה, וואו. איזה גרוע הנשק, יאללה. חבל על הזמן. אתה צריך לראות בבן אדם ממש חצי מחסנית. חצי מחסנית, תראה, 30 כדורים. 18 כדורים, תראה כמה כדורים בזבזתי על בן אדם אחד. אתה כל בן אדם צריך להחליף מחסנית, what the fuck. הנשק הזה יש לו דמג של אקדח. אין, אני לא מצליח להרוג אותם. הם פורם עליי כי הנשק שלהם יותר חזק, הנשק הזה הוא גרוע. הנשק הכי גרוע במשחק, הנשק הכי גרוע במשחק. בדוק. זה בדוק. תעלה כבר, נו תעלה, אבא שלך, תעלה. אתה מבין? אתה מבין למה אני מדבר איתך? חצי מחסנית רוקנתי עליו והוא לא מת. חצי מחסנית רוקנתי עליו והוא לא מת. נו, מה תסביר? איך תסביר את זה בדיוק? זה נשק זוועה. וואו, הנשק הזה צריך שיפור דחוף. הוא כזה גרוע. הדמג של הנשק גרוע. הדמג של הנשק ממש לא טוב, נשק חרא. אני אמשיך לשחק איתו אחר כך ועוד פעם. צריך להרים אותו דחוף. צריך להרים אותו דחוף, הוא פשוט זוועה. הוא יורה מהר אבל הוא לא מוריד בכלל. הדמג של הנשק הזה הוא גרוע. אתה צריך ממש לרוקן עליו חצי מחסנית. אתה צריך ממש לרוקן חצי מחסנית בשביל הזה, בשביל להרוג אותו. בשביל להרוג מישהו. חצי מחסנית. חבר'ה, חבר'ה. תראה, חצי מחסנית. ממש חצי מחסנית בשביל להרוג בן אדם. זה מטורף. זה ממש מטורף.
מי יורה עליי? מי יורה עליי? איפה כולם? כולם למעלה, במבנה הזה או מה? מאיפה הוא ירה? באמא שלך, מאיפה ירית בי? תסתכל כמה כדורים אני פוגע בו והבן אדם לא מת. הבן אדם לא מת. יוריתי בו מלא כדורים והוא לא מת. אין, עם הנשק הזה ממש סיוט. הנשק הזה ממש סיוט. אחד הגרועים. אחד הגרועים פה במשחק. דודה שלך, למה פירקת לי? נו תעלה כבר, תעלה יא פצוע, תעלה. תראה כמה יריתי עליו, מחסנית שלמה. מחסנית שלמה, what the fuck. הדמת של הנשק הזה הוא גרוע, ותסתכל, אני אראה לך עכשיו. הדמת של הנשק הזה הוא נראה לי הכי גרוע פה במשחק. זה הנשק שמוריד הכי קצת, אקדח יותר טוב מנחי. אקדח יותר טוב מהנשק הדפוק הזה, אקדח. אי אפשר לשחק עם הנשק הזה. תסתכל, הוא ב... ובשתי עיריות, שתי לחיסות הורג אותם. אני לוקח לי חצי מחסנית, חצי מחסנית בשביל להרוג בן אדם. חצי מחסנית, חצי מחסנית, חצי מחסנית בשביל להרוג בן אדם אחד. איזה נשק גועל נפש, יאללה. תסתכל. זה הנשק המסריח הזה, זה הנשק המסריח הזה. אני לא יודע מי מייצר את הנשקים המגילים האלה, זה אחד הנשק הכי מסריח פה במשחק. אני אומר לך תכלס, הוא פשוט גרוע, זוועה. זה הנשק, סתכל את הדמג'. זה כביכול יותר נמוך ממנו, זה כן, זה יותר נמוך. אפשר הרשו להשוות פה, יש פה השוואה בנשקים או... יש פה איזושהי השוואה בנשקים? אין פה השוואה בנשקים, חבל. זה הנשק, זה הדמת שלו, בערך, זה, זה פחות ממנו, אוקיי. זה נראה לי כמו ההוא, יותר, הירוק זה כביכול הוא יותר, זה הדמת שלו יותר חזק משתי הראשונים, אם אני לא טועה, איך זה עובד, לא יודע. אני לא יודע איך זה עובד, בעצם, לא יודע. לא יודע איך זה עובד. אי אפשר, אין פה השוואה בין הנשקים, תאמת. אין פה השוואה בין הנשקים. אין פה השוואה בין הנשקים, אבל הנשק הזה זה הנשק הכי מסריח פה במשחק, אי אפשר לשחק איתו במצב הרגיל שלו, פשוט גועל נפש, לא יודע מה זה הנשק המסריח הזה. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.